wake up. Today's gonna be a good day. גמר חתימה טובה לכולם ובוקר טוב. אני קמתי עם כאבי בטן מטורפים, זה לא מחזור. יכול להיות שזה בגלל הצום, כי אתמול היה יום כיפור. הייתי אומרת שהיה לי צום בינוני, לא קל ולא קשה. אגב, למי שצם, איך עבר עליכם הצום? קל, בינוני, קשה, לא צמתם? ספרו לי, שתפו אותי. תמיד אחרי צום, הבטן שלי פשוט מחליטה לא להיות חברה שלי ולהכאיב לי. לקחתי כדור, זה לא עזר, עדיין כואב לי. אני מקווה שהמשך היום יהיה סבבה, כי היום יום מרגש. אמרתי, אין מצב, אני לא הולכת לבטל את אני לא מצליחה לדבר. את התוכניות להיום, כי קבעתי אותן מזמן, ואני מתרגשת שהיום הזה יקרה. כאילו, חיכיתי לו, בקיצור. אף כאב בטן לא יעצור אותי. מקווה. אני אומרת את זה כאילו כולי מבסוטה, אבל מבפנים אני מתה מכאבים. אני עכשיו ב-43. 54, רשמתי בטעות 39. אוקיי, טוב, אני מתקדמת אלייך. אני רואה את מאי מעבר לפינה של הרחוב, מצלמת אותי לסטורי שלה. תקשיבו, אני על הפנים בלהתמצא בתל אביב. זה סיוט. גם עם גוגל מפס אני לא מצליחה. תגידו היי למיוש. ותראו, מפה לשם אנחנו רואות כאן את הבית קפה של אור שפיץ. הכל ורוד כאן ופרחים. וואי, איזה יפה זה? תמיד אני רואה באינסטגרם שלה, איזה מרגש זה לראות מבפנים. יא, איזה יפה. יו, מהמם. יא, זה בדיוק כמו באינסטגרם. איזה יפה, הכל כאן ורוד. אני מתה על הוורוד הזה. נראה לי שאור לא כאן. איזה בסה. היי אור, היינו כאן. הנה היא. מהמם. יו, הכל כאן ממותג, איזה חמוד זה, כן. יפה כאן ממש, וואו. היא גם עשתה סוכה. איזה מגניב. תכלס עכשיו סוכות, ישר אחרי הצום בונים סוכה. את בונה סוכה? איפה אני אבנה? אין לי איפה. סוכה ביוטיוב. אבל בבית של ההורים שלי, תמיד הייתי בונה עם אבא שלי סוכה. אולי אני אבוא לבקר אותם. הגענו לטיילת, תראו את הים המהמם. מה שאמרתי בדיוק למאי, זה שבמציאות הבית קפה שלה נראה יותר קטן, וזה כי המצלמה תמיד מרחיבה את המציאות. גם כמו באח הגדול, שזה היה נורא קטן, ובמצלמה זה נראה הרבה יותר גדול. למרות שהבית קפה הרבה יותר יפה ממה שהיא מראה באינסטגרם. כן? כן. כי כשאת רואה את זה במציאות, את רואה כמה שזה ורוד באמת. כמה זה מושקע והכל ממותר. כן, ממש. לא פרסומת, סתם פרגון. אנחנו עכשיו באיזה חנות בטיילת. שקוראים לה גרקו, ויש כאן מלא דברים יוונים כאלה. בא לי מתישהו לטוס ליוון עם האחיות שלי. את יודעת שאני חצי יווניה. גם אני. מה? סלוניקי ורודוס. די. כן, הייתי שוקולד. איזה קטע. בגלל זה אנחנו חברות. כן, בדוק בגלל זה. יש כאן ממש כל מיני דברים של המסורת. המסורת שלנו, ממש. סבא וסבתא שלי, זיכרונם לברכה, מצד אבא, היו בטח מתרגשים לראות את זה. מה, כאילו אנשים יכולים לרכוש את זה? מגניב. אני ממש בחול. בכללי, החנות הזאת סופר יפה. השטג לא ממומן. אני הזמנתי... יש להם קשיות... כן, שזה מתקלה, זה טוב לסביבה. השטג מתקלה. וגיל סיבה. לצבי ים. טוב לצבי ים. וואי, אני נראה במה ג'ינג'ית פה, איזה יופי. נכון. הלוואי עליי. היא ג'ינג'ית במציאות פשוט הרבה פחות. במסך זה נראה יותר. יאללה, לחיים. בוא נשב בחוץ. אוי, קפה קר. בדיוק מה שהייתי צריכה. לבטן שלי. באמת שנה חדשה מתחילה, כאילו 2023. כן. אז מה אני רוצה ל-2023? אני תכנון שנתי. וזה בדיוק לי ולך שלוח השראה. שאנחנו גם עצמאיות וגם אנחנו צריכות לעשות זה וצריכות לשמור על האופטימיות, על מה אני מודה בחיי. פוסט עבודה בשגרת בוקר וזימונים. אני רוצה להתחיל לעשות יותר זימונים. חברים, קבלו. במחיאות כפיים סוערות את המאחרת שלנו, מיטל ימר. וואי, איזה יפה. איזה טלטלים יפים. תראו מי אני. היי יוש. אז אנחנו כאן בפגישת איחוד של ה-BYF, Best YouTube Friends,
שכמה זמן כבר זה קיים. בואי נפק מתי הקבוצה בוואטסאפ. כן. וואלה, 13 בספטמבר 2017. 2017 פתחנו את הקבוצה, אומייגאד. וואי, מלא זמן. ועד היום מדברות בוואטסאפ ונפגשות שוב. ממש חבורת ברץ התאחדנו. זהו, אנחנו בדייט בנות. אני כאילו מסתירה אותך, סורי. ויאללה, תוכלו, נו. הזמנו פתאי וסושי סלמון, שזה הכי אהוב עליי. הנה, כל אחת מצלמת, כמה צפוי. אני מצלמת את המאחורי הקלעים של הסטורי שלהן. אני התאורן שלהן. טוב, אולי תסיימי לצלם. די, זהו. האמת שהפלש באמת יפה. יו, איזה בושות אנחנו עושות. טוב, ימי, בתיאבון. רק שזה לא ייפול. רואים אותנו אוכלות. אני אוכל עם היד. גם רונן היינו בשנייה, אני לוקחת לי כזה. זה סוער. אני מתגעגעת עמוק באמת שלך. תדעי, אני צריכה לאחור. כן, אני מחזירה. על אחת שפתחת שולחן, מקל צ'יז, סלט, פיצה, פקלות נוטלה. ממש מתגעגעת על זה. אני עכשיו מחזירה את זה. אני תכננתי להחזיר את זה ישר אחרי הזה. כי אני אוכלת איתך, אני באמת... כן, באמת? מוקבנג. ואז כאילו יש לך נמדה שזה. אז אני אשחק איתך. בוא נתאים הדבר הזה. תקשיבו, חפרנו כל כך הרבה זמן במוח. אנחנו משלוש כאן, והשעה כבר שש. מטורף. קרייזי. איך היה לכן איתי? היה מדהים, שלושת השעות הכי טובות. סבלתן? מאוד. אני חמודה, אני עוד קצת, זה הרגיש שעה. כן, זה הרגיש שעה, וזה ליטרלי כמה שעות. ככה זה, חופות. או, בדיוק. הזמן טס? כשנהנים. לא, איך מרב צרפתי אומרת? הזמן טס, אבל מזל שאתה הטייס. כן. כן? אני לא זוכרת. החדשות הרעות הן שהזמן לא טס. החדשות הטובות הן שאתה טייס. טייס, בואנה יפה! אני כל היום בטיקטוק, אימא, אני לא זכרתי. מכירים את מרב? מי שבודה רע של טיקטוק. את מאלה שלוקחים מגבונים לתיק? אני אומרת מישהו רוצה. I need to לנקות את ידיי. My dirty hands. Thank you very much. בא לכם גלידה? לא הספיק לכם? האמת שכן, גם לי בא. טוב, אני רוצה שנחזיר את הזמנים הטובים. אם אתן זוכרות בוולוגים של פעם, אז היינו עושות OOTD. כל אחת הראתה את הלוק שלה, ומה, מאיפה, מי ממו. אז עכשיו כל אחת אומרת מאיפה הלבוש שלה. אז נתחיל עם טלוש. טוב, אז מזרה, טופ, מכנס מנגו ונעליים 24/7. מהמם. ועתיק משוק בתאילנד. מהמם. ואצלך? אוקיי, החולצה נראה לי שין. מייבי, זה מהסוס. מהמם. וזה גם מהסוס, אבל זה אוסטר כאילו. והיופי? מאמא ואבא. וליאטוש, מקריאת פור יו. לי לא נעים, אבל באמת באתי כאילו הכי שחלה בעולם. לא נכון. לא, באמת. אבל זה הכי. מה, אני ממש אוהבת את הלוק שלה. זה בגדי בית. לא, לא, אבל זה באמת, שמתי באמת סתם. כי תל אביב את אמיתי. לא, לא, לא. אז רגע, תגידי, החולצה מהממת, מאיפה היא? טוב, סבבה. זה אסוס. זה אסוס. דנק. דנק. די, מושלם! שימה שלי, זה עתיק. עכשיו את. עכשיו אני. אסוס. אוקיי, אז רגע, אני אוריד שלי יותר יפה. עתיק זה סתם תיק של המצלמה, קנון. הבגדים, חליפה זה של ניקיטה, מישי אין. כן, הוא לא אהב, אז לקחתי. מושלם! הטופ זה מריבוק. החזיית ספורט זה מלאיה של טל. טל כהן, אני אשים לכם קישור בתיבת מדע למטה עם קוד קופון, שאגב היא תפעילי אותו. אני לא מרוויחה מזה, אבל היא כן, אז תרכשו. הוא ממש טוב, אני אוהבת אותו. סליחה, הנעליים זה נייק, גרביים זה שיעין, הפנים אמא ואבא והשיער אני. לא ממגונדרות? כן, החלקה ממגונדרות. את רואה איזה דדיקטד לבלוגית שלנו? נכון, ממש. ואני אשים לכם קישור של הערוץ של טל ביוטי ושל... רגע, שנייה. ביוטי אקס ולוג סטייל. ביוטי אקס ולוג סטייל. כן, אני הולכת לעלות ולוג. כן, אני הולכת. שאגב, כל אחת שינתה את זה לשם שלה. מיטל ימר וטל כהן. לא. זה אהם, ליאת מקלר.
שתחזור על היוטיוב ממש בקרוב, נכון? אני אחזור כשגם אני אשנה את הערוץ שלי לשם שלי. זה יקרה מתי? יום אחד. אומייגאד, המטוס הזה ליטרלי קרוב אלינו. יואו, זה הדבר הכי מפחיד בעולם, איזה קרוב, תראו. תראו כמה הוא קרוב. אני בהלם. תראו איזה אוטו חמוד, נכון? איזה חמודים. יאלו שגלידוש. זה כזה מצחיק לראות את המאחורי הקלעים של גלידה. אני לקחתי בסוף את הבגלה מלוח. נעשה טאמבנייל. מיטל! וחיוך! מהמם! יופי! בגלה מלוח תרתי משמע. איך אני שונאת שהגלידה מטפטפת? טוב, ממש. מטה על טונה. נראה לי טונה בין הסמרים הכי חזקים, לא? מי זאת פה ששכחה לסיים את הוולוג, אבל לא לדאוג, היא תדפוק עכשיו מונולוג, אני. יפה, איזה חרוזים דפקתי. רציתי לשאול אתכם אם אהבתם את הפתיח והסגיר החדשים. אמרתי, בוא נעשה משהו חדש לכבוד השנה החדשה, וגם אם שמתם לב, החלפתי את התמונת פרופיל ואת הקאבר של הערוץ, אז תגידו לי אם גם אהבתם את זה או לא אהבתם, ככה תנו לי פידבק. אז אם הגעתם עד לכאן, אני ממש אשמח שתדרגו את הפתיח והסגיר והתמונה והקיצר הכל מ-1 עד 10. אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אני מזמינה אתכם כמו תמיד להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה וולוג חדש. די, זהו, אין לי כוח לפזמון הזה יותר. אני אשמח שתפרגנו בלייק, זה בחינם. די, די מיכל, את חופרת. שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו לחייך. ביי יוש. time and I'll soon be with it. I'm a feeling good from the heat that's got wind.